שלום לכל הנשים שמעוניינות לרזות ולהיראות יפה. שמי גאולה, ניסיתי המון סדנאות, ניסיתי הרבה דיאטות, אבל מי לא אוהב מתוק? כולם. ונפלה לעיניי הפרסומת של ספירולייט בפייסבוק, והחלטתי שאני הולכת לנסות. ואכן הזמנתי, התחלתי ב-31 לאוקטובר, והיום אנחנו ה-26 לדצמבר. אני מנועה מלאכול מתוק בלי שום לחצים, שום דבר לא מפתה אותי. זה ממש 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 דוחה את הפיתוי לכל השוקולדים למיניהם וכל הממתקים שהייתי צורכת אחרי ארוחות צהריים ובערב ונשנושים. אני נטולה מזה לחלוטין, ואני מאוד מאוד מאושרת. 131 לעשירי ועד היום ירדתי 6 קילו 700, ואני בשאיפה עוד למעלה יותר. אז כל הכבוד לכם, הנהלת ספירולייט והמשווקים. אני גאה ושמחה, ואני כבר הזמנתי את הצנצנת השנייה. המון המון תודה לכם, מומלץ בחום.